היום אנחנו נדבר על שלושה דברים, בסדר? כאשר במרכז השיחה שלנו יהיה, תגידו לי איך לא לוקחים דברים אישית. <laughs> תקשיבו, זורקים לנו מילים, אומרים לנו, הם מצפצפים לנו בכביש, אתה נותן הרצאה, מסתכלים לך בפלאפון, כאילו, מה קורה פה, אוקיי? כאילו, מישהו שם לב אליי? אז איך לא לוקחים דברים אישית, זו נקודה ראשונה. נקודה השנייה, אני ללמוד, למה קשה לנו להודות על טעויות שעשינו, תקשיב. כל אחד מאיתנו יודע שאין בן אדם בעולם שלא עושה טעויות, נכון? יותר מזה, גם אנחנו על עצמנו מודים שבעבר עשינו טעויות. אבל לגבי ההווה, האם מישהו פה מהצופים חושב לרגע שהחיים שלו כרגע, מה שהוא עושה, מה שהוא מאמין, מה שהוא מתנהג, זה טעות? לא. אנחנו תכף נדבר על זה, למה קשה להודות בטעות? הדבר השלישי יהיה בעצם פתרונות לשני הדברים האלה, דברים שקשורים לאקטואליה היהודית נקרא לזה. אז שלושה דברים לפנינו, כאשר במרכז אנחנו מדברים על איך לא, איך לא לקחת דברים אישית, דבר שני, למה קשה להודות על טעות, ובדבר השלישי, פתרונות לשני הדברים עם כלים מעשיים לצאת איתם הביתה. אז נקודה ראשונה, יקיריי, לא יודע אם שמעתם את זה ממני או לא, אבל הנקודה הראשונה, אני שמעתי את זה ממאמן כדורגל. תקשיבו טוב, סליחה, לא מאמן, שופט. שופט כדורגל. שמעתי את זה משופט כדורגל, וכששמעתי שהוא שופט כדורגל, תקשיבו, יש לי הרבה חברים. הרבה מקצועות כבר שמעתי בחיים. שופט כדורגל? לא, עוד לא שמעתי. אני יודע, אדם הולך להיות אה, מקצוע כזה או אחר. שופט כדורגל? כאילו, מה אתה משועמם? לא רק שהוא משועמם, אלא לצורך העניין, הוא אוהב כדורגל, לא כזה, החיים כדורגל, עם גיל צעיר הוא משחק כדורגל, והוא רוצה להיות שופט. אבל אמרתי לשופט, זה אחד המקצועות, יש שלושה כאלה בגדול, שחוטפים רוב היום ברכות, מה שנקרא. האחד זה הטסטרים, אה? אלה של הטסטרים. אז מי שלא עובר, מן הסתם, אתה יודע, מתפלל בעזרת השם. דבר שני, זה אלה ש... שעובדים בעירייה, אוהבים אתכם, אבל תראה, אלה שנותנים את הדוחות חנייה. נהדר. והשלישים, זה השופט כדורגל. שופט כדורגל, תקשיבו, לא משנה מה הוא יעשה, קבוצה אחת, יתר לדיוק, האוהדים של קבוצה אחת, יקללו אותו! השופט! לה לא, לה לא, לה לא, לה! פה העיניים שלך? בואנה, אתה לא, עיוור? לך תהיה, לא יודע מה! טבחית! כאילו, מה? מה? שופט כדורגל? ואז אמרתי לו, תראה, כל מקצוע, אדם שעוסק במקצוע הזה, הוא לומד מזה. תשמע, מכל מיני המדעי השכלתי. אני רוצה ללמוד ממך, אמרתי לו, איך אפשר לא לקחת דברים אישית? איך אתה מסוגל לחזור הביתה, ועוד מחייך, מה שנקרא, אחרי שביזו אותך, קיללו אותך, ולא תגיד שני בני אדם, אצטדיון שלם, תחשבו מה זה. אתה עולה למגרש, ישר שועקים לך, אהה, בוא, פחח. זאת אומרת, אתה אפילו לא יוצא עם איזו הרגשה טובה. מילא, במשחק הדורגל, לפחות קבוצה אחת, בדרך כלל, חוזרת עם חיוך על הפנים. קבוצה אחת לפחות. פה, אתה תמיד חוזר עם האף למטה, איך אתה מסוגל להסתכל על הילדים שלך? על השטחה בחיוך, כאילו, וואו, חזרתי מהעבודה היום. אה? איך לא לוקחים דברים אישית? כי אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, כי בינינו עכשיו, מהירים לנו. אנחנו עוברים עכשיו תקופה לא פשוטה של הקורונה. הרבה זמן אנחנו ביחד, והרבה זמן בבית, והרבה זמן אין לנו מקומות להתפרק בהם. לא יודע מה, אחד לעבדי שיעור תורה, ההוא לעבדי חדר כושר, זאתי קניון, סליחה, מה קצת הנשמה. אין, אך סגורים בבית, בא לך כאילו לחנוק אנשים כבר? חלאס, אתה מבין? אז הנקודה העיקרית היא איך לא לוקחים דברים אישית כאשר מישהו מעיר לנו? ואני אומר לכם, זה גם לא צריך שהוא יעיר. אפילו סתם, אתה אפילו מדמיין שהוא... אמר לי מרצה אחד, לא אגיד לכם מי, אני אתמול היה לי שיעור עם סטודנטים. בזום, זום, זום קוראים לזה, זום. זום, אתם יודעים מה זה מזכיר לי, זום? זה היה פעם תוכנית, נקראת הדבורה מאיה, זום זום זום, עולה הזמר, מי קבר את הדברים... בקיצור, הנקודה העיקרית היא, היה לי שיעור בזום עם סטודנטים. עכשיו, אמר לי אחד המרצים, פאנקר, אתה יודע, אני שמח מאוד בזום. למה? כי בזום, אתה יודע, אני לא תמיד רואה את כולם, ולפחות אני לא צריך לקבל רגשי אם אחד לא מסתכל עליי. מה הכוונה? הוא אמר לי שאני נותן הרצאה. אז לפני עידן הפלאפונים, החכמים, אתה יודע, בדרך כלל, הצופים בהרצאה, הם מסתכלים עליך, אוקיי? אז תקבל פידבקים, אוקיי, יש פה מישהו. עכשיו, אומר יש מהטלפונים החכמים, מאז שזה נוצר, אנשים באמצע הרצאה. אתה יודע, מורידים את העיניים, ואתה כאילו, סליחה, אני מדבר פה, אני מדבר פה. אז הוא אומר, אני מאוד נפגע מזה, איך לא לוקחים דברים אישית? שהוא לא מסתכל עליך, שההוא, לא יודע מה, עושה איזה משהו אחר, שמצפצף... את נוסעת, או אתה נוסע באיזה כביש צר, ואתה רוצה לעשות חנייה. אתה יודע, טסט עשינו מזמן. חניה, אוקיי. אתה בא לעשות חניה, אתה בא לעשות חניה. ויש מישהו מאחוריך. ואתה מנסה ולא מצליח, מנסה ולא מצליח. והוא מוטט לך מהרות נו, no, נו. No. או בכלל מצפצף לך. תודה, תודי, שזה מלחיץ, אוקיי? אנחנו לוקחים את זה אישית. למה אנחנו לוקחים דברים אישית, זה משהו אחד, אבל איך מתמודדים לא לקחת את זה אישית? הבת שלך התחצפה עלייך. למה? מה קרה, אימא או הבן שלך, או בעלך, או אשתך, דה, חללה, איך מתמודדים, יקיריי? אז הוא אמר לי ככה, שני טיפים, שימו לב טוב. הוא אומר, לפני שאני מתחיל משחק כדורגל, אני לוקח מטבע, זורק אותו באוויר, והמטבע מסתובב, ואני צריך להפוך אותו או עץ או פאלי, כל קבוצה מה שהיא בחרה, וככה מתחיל המשחק. אז גישה אחת נקרא לזה עץ, בסדר? סתם כדוגמה. גישה אחת אומר לי, תקשיב טוב פאנגר, זה לא בגללך, זה בגללו. גישה אחת, איך לא לקחת דברים אישית, שימו לב טוב, זה לא בגללכם, זה בגללם. זה לא בגללך, זה בגללה. זה לא בגללך, זה בגללו. ואני אסביר מה אני מתכוון. קודם כל, אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא לבד בעולם. וכל אחד מאיתנו מתמודד עם אנשים. חלקם אנשים אדיבים, מתחשבים, ממש כיפים. חלקם מעצבנים, אוקיי? אז אמרנו את זה כבר כמה פעמים, אני מסתכל על אנשים בשתי גישות. גישה אחת, כל אדם שאנחנו פוגשים בחיים הוא מורה. שימו לב טוב, כל בן אדם שאנחנו פוגשים בחיים הוא מורה. יש מורה לסבלנות, יש מורה לעצבים, יש מורה לזוגיות, יש מורה ל... לא יודע, לתנ"ך, בסדר? מורה בא ללמד אותי משהו. אני לא תמיד אוהב את כל המקצועות שאני צריך ללמוד. אבל להבדיל, כמו שבבית ספר, אז מערכת החינוך מחליטה עבורנו מה אנחנו צריכים ללמוד, לא שאלו אותנו במיוחד, כי אם הם שואלים, אז הייתי מוותר על כמה מקצועות, אוקיי? אבל לצורך העניין, כפו עלינו במידה מסוימת ללמוד מקצועות מסוימים, כי ככה אלה שמבינים, החליטו שאנחנו צריכים לדעת את המקצועות האלה, כמו לשון, היסטוריה, גיאוגרפיה, פיזיקה וכדומה. להבדיל, אבל גם בורא עולם, מחליט עבור כל אחד מאיתנו מה הוא צריך ללמוד. בסדר? יחייב, דלא קטן. אבל בורא עולם מחליט עבור כל אחד מאיתנו את חומר הלימוד וגם את צוות ההוראה. אז אם בורא עולם החליט שפלוני, מושיקו, הוא המורה שלך או שלך לסבלנות, אז הוא הולך ללמד אותך סבלנות. אבל לפעמים בדרך הקשה הוא יעצבן אותך, הוא יאתגר אותך. יכול להיות שאשתך נשלחה משמיים ללמד אותך העברה למידות. איך שוב פעם לסלוח, ואיך שוב פעם לקבל באהבה את מה שהיא אומרת, ואיך לא להתעצבן, נהדר. בא לך, הולך ללמד אותך סבלנות בצורה אחרת. נמאצת לך ממנו. בא לך לנגוח לו באף כבר, חלאס. הנקודה העיקרית, אנחנו מסתכלים על כל בן אדם כמורה. צריך לכבד את המורה, צריך לקבל את האינפורמציה, ולהסיק מזה מסקנות ולהשתנות. מכיוון שזו נקודה מאוד חשובה, אחרת חבל על הזמן של הלימודים. זאת אומרת, גם למדנו, גם סבלנו, וגם לא לא עברנו את המבחן, אז אנחנו נקבל מבחן נוסף. שימו לב טוב, אני חוזר. אלוקים שולח לנו מורים. המורים באים ללמד אותנו. כל דבר שאתם לומדים בחיים, יש מבחן. מה קורה אם אני נכשל במבחן? מן הסתם, אנחנו מקבלים מבחן חוזר. אותו דבר בחיים. אלוקים שולח לנו אנשים למבחנים. בוחן אותנו בזה, בוחן אותנו בזה. אם אנחנו עוברים את המבחן, נהדר, נכון שסיימנו את הקטע. אם לא, יש לנו מבחן חוזר. או מאותו בן אדם, או אדם אחר, מה שחז"ל אומרים, אותה גברת בשינוי אדרת, בסדר? נקודה ראשונה, כל אדם שפגשנו, נפגוש, לא אה, יודעים מה, פוגשים, הוא מורה. דבר שני צריך לדעת, שהיהדות מסתכלת על זה שהשם אמר לו כלל. פירוש דבר, בורא עולם שלח אותו. זה לא רק סתם מורה, אלא זה מורה, מורה בשליחותו של אלוקים. אז ככה שיש לי תפקיד מאוד חשוב, כן לקבל את הדברים. אז הנקודה העיקרית, שימו לב טוב, מעבר לזה שהוא מורה, לפעמים הבן אדם הזה שנשלח אלינו, הוא סובל ממשהו. מה זה הוא סובל ממשהו? הוא עצבני, הוא רעב, היא עייפה. אני אומר בכוונה היא עייפה, כי גברים שהם עייפים הולכים לישון. נשים שהם עייפות, הן לא הולכות לישון. כי או שהם לא ירדמו, או שהם צריכות לתפקד, הם אין לזמן, זמן, אני הולך לישון, לפעמים. הנקודה העיקרית, זה לא בגללך, זה בגללו. לא. שימו לב טוב, נקודה אחת מאוד חשובה. כשמישהו נותן לכם ביקורת, כשמישהו אומר לכם משהו, כשמישהו פוגע בכם או מתנהג לא כמו שאתם רציתם, תכניסו לעצמכם לראש, תתנתק מה שנקרא. שחרר, זה לא אתה, זה לא את, זה הוא או זה היא. אתן דוגמה על עצמי. יצא לי פעם את הרצאה באיזה מלון. היה מלון בצפון, קבוצת נופשים, ואני מגיע. עכשיו, לפעמים כשאתה מגיע לנופשים, זה קצת מעליב. למה? כי אנשים בקטע של נופש. הרב, יאללה, דבר, אתה מבין? הם הרגליים למעלה, כאילו, אתה מרגיש? סליחה, אמרתי... הם, הם נופשים, ואני כאילו... יפה. אני נותן הרצאה, שימו לב טוב, בסוף האולם, יושב לי מישהו, אני לא מגזים, בשכיבה עוד רגע. כאילו, תפס איזה שני, שלושה כיסאות. הוא שכוב על הצד כמו איזה פריץ, אני אומר לכם, מערב הסעודית. מה, יושב ככה כמו איזה... כמו הסבה בפסח, אבל לגמרי על הצד. עכשיו, לא רק שהוא יושב כמו איזה פריץ, גם אני קולט את אשתו, מביאה לו לשתות. אתה מבין? כאילו, בבקשה, אני רוצה קפה. הולכת בפינת קפה, מביאה לו... הוא לא זז, הפנדי הזה, הפריץ הזה. שיגע אותה, הסת... אני הסתכלתי עליו, א', אתה לא מכבד, כאילו, אני נותן פה הרצאה, אוקיי? תתיישר, כלום, בשכיבה, אשתו מביאה לו כוס קפה, נהדר. בסוף ההרצאה, כולם מתנדפים, אני יוצא, אני יורד מבימת המרצים, אני הולך החוצה ואני עובר ליד הפריץ. והוא ואומרים לי הרב, מה העניינים? ואז אנחנו הולכים לדבר קצת, הוא מספר לי את, אתה יודע הרב, קמתי בבוקר, וואלה, יש לי פריצת דיסק, הרב, אני לא מסוגל לשבת, אני חייב לשכב. אמרתי, וואלה, מסירות נפש, אני בא להרצאה של הרב פאנגר, אני אוהב את ההרצאות שלו. הרב, אני עם כאבי תופת, אבל אני בשכיבה, תראה, איש תהיה אפילו לשתות משהו, אבל אני לא מסוגל לקום. הסתכלתי עליו, אמרתי, תראה מה זה. אתה היית בטוח, וואלה, איזה פריץ, אתה מבין? מזלזל בהרצאה שלך, מזלזל מה... בך, כבוד הרב. לא קשור אליך, זה קשור אליו. זה לא בגללך, זה בגללו. יש לו פריצת דיסק. <laughs> אולי כיוונתי, אה? פריץ, פריצת דיסק, לא משנה. הנקודה העיקרית מבחינתנו, שימו לב טוב, שיעור ראשון. השיעור הראשון הוא כך, להבא, אם מישהו עושה לכם משהו. למשל, אמרנו, המרצה הזה, אמרנו, אחד המשתתפים בהרצאה, אוריד את העיניים, מסתכלים בפלאפון, מה זה קשור אליך? אולי עכשיו הוא חולה קורונה, והוא קיבל עכשיו הודעה, היה לו בדיקות, הוא היה חשש, יש לו קורונה, הוא לא הריח שום דבר. אני לא מריח כלום, נראה לי יש לי קורונה. אז... עשה בדיקה, תוך כדי הרצאה שלך, הוא קיבל הודעה. הוא חולה קורונה? יפה. נו, אז שלא יסתכל על הפלאפון! מה אתה רוצה? מה זה קשור אליך? אתה מרצה בחסד עליון, אחי, תקשיב. אין כמוך בעולם. זה לא בגללך, זה בגללו. לא. אתה בא לעשות חנייה. את באה לעשות חנייה. נו, מה מישהו מאחוריכם? עם סנוורי מעות. נו, נו, צפצף. אה, אה. מה זה קשור אליך? אתה חונה מדהים. זה הוא. הוא ממהר. מה אתה רוצה? ישתור את אליו. אם אתה לא בא עכשיו, אני קופצת, אוקיי! או משהו כזה. או היא ב... לא משנה מה. הוא ממהר, זה לא קשור אליך, גם אם היית חונה בשנייה, הוא היה מסנוור אותך. זאת אומרת, כלל ראשון, נקודה ראשונה, להבא, אם מישהו מעיר לכם, מישהו קצת מעליב אתכם, זה לא בגללך, זה בגללו. נקודה שנייה. הצד השני של המטבע, אם עכשיו מישהו מעיר לכם, מישהו פוגע בכם קצת, אז אמרנו שהשלב הראשון, הגישה הראשונה, זה לא אני, זה הוא. הגישה השנייה היא בדיוק הפוכה. זה לא הוא, זה אני. מה זאת אומרת? אמרנו שכל בן אדם בעולם הוא מורה, אז בואו נודה עכשיו, בואו נהיה אמיתי, קצת אף אחד לא רואה אותנו, מה שנקרא, אף אחד מאיתנו לא מושלם. עכשיו, אם לא יעירו לנו, איך נדע את זה? איך נהיה מודעים לכך שאנחנו לא בסדר? הרי אם אדם לא יקרה לו משהו, מה שנקרא, הוא לא ישתנה. פעם אמרתי לכם את הנוסחה הזאת, הנוסחה הולכת ככה, משבר גורם שינוי. אין משבר, אין שינוי. אם אדם לא יקרה לו משהו, לא משנה מה, טוב או רע, אין סיבה שהוא ישתנה. למה שאני שנשתנה? טוב לי בחיים או לא טוב לי. אני ממשיך. אדם ישאף לסטטוס לת... קוו, נקרא לזה. כמה שפחות להתאמץ, כמה שפחות לצאת מאזור הנוחות. טבע אדם. גם אם הוא יהיה בתוך ביוב, הוא יתרגל כבר לביוב. קשה מאוד להשתנות, אלא אם כן הוא יגיע לאיזשהו מצב שהוא לא יכול לסבול את עצמו יותר, או שאחרים לא יכולים לסבול אותו יותר. משהו שיאלץ אותו להשתנות. אז הנקודה השנייה, היא איך לא לקחת דברים אישית, זה לא קשור אליכם, זה קשור לזה שאתם צריכים להתקדם בחיים. ועל מנת להתקדם בחיים, אז בורא עולם שולח לנו מורים, כמו שאמרנו. אז המורה הזה מציין בפניי, אולי באמת ההרצאה שלך, בלי לפגוע בך, כבוד המרצה, אולי ההרצאה שלך קצת משעממת. אולי אתה מדבר לאט. זאת אומרת, אדרבה, הוא מוריד את העיניים, כאילו, יאללה, שיסיים את ההרצאה. זאת אומרת, אדרבה, אולי אני יכול להשתפר בסגנון ההרצאה שלי. אולי הנושאים שאני בוחר מעניינים אותי, אבל לא את הקהל. אתה בא עכשיו לתת את ההרצאה לקהל, מה מעניין אותם? זאת אומרת שהרבה פעמים קל לנו להאשים את השני, אבל אנחנו רוצים כן לבדוק את עצמנו. היו פעם שלושה אוהדי כדורגל. או מכבי חיפה. ישבו ככה באיזה פאב בחיפה אחרי שהקבוצה הפסידה. והתחילו לחפש אשמים. האוהד הראשון אומר, המאמן אשם. תאמין לי, זה זבל של מאמן. לאו דווקא מכבי חיפה, לא מכיר חס שלום את הפרטים, אבל לא יודע, הפועל ז'ה ג'וליה, בסדר? מה שתרצו. בקיצור, המאמן הזה, זה לא בן אדם, זה לא. הוא לא, לא יודע לאמן, אני אומר, לא יודעים מאיפה הביא אותו בכלל, תאמין לי, מאמן של עכברושים זה היה פעם. לא, אין לו את זה, תבין, אין לו תכלית תקרא של משחק, אם הייתי במקומו הייתי מראה לו מה זה. נהדר. אוהד שני אומר, זה לא המאמן, זה השחקנים. תאמין לי, בנות, זה בנות שחקות יותר תומם, זה בושה לכדורגל הישראלי. מה זה, רכוחים? כדור לא יצחק, תאמין לי, עזוב אותך, הייתי עולה למגרש, הייתי מראה למה זה. האוהד השלישי אמר, זה ההורים שלי אשמים. שני האחרים מסתכלים עליו, מה קשור ההורים שלך? הוא אומר, ההורים שלי אשמים, שאני נולדתי בחיפה, ולכן אני מעריץ את מכבי חיפה, הייתי בירושלים, ביתר ירושלים, משהו יותר טוב. תמיד מחפשים אשמים. במקום... לקבל את השיעור ולהשתפר. לכן הנקודה השנייה, ציבור יקר. אמרנו איך לא לוקחים דברים אישית? קודם כל, לא קרה שום דבר עם מאירים לנו. אז גישה ראשונה אמרנו זה לא אתה, זה הוא. הרבה פעמים השני עובר משהו. תבינו את השני. תבין תשתך, את אשתך, את בעלך, את השכנים, את הילדים, את ההורים, לא משנה מה. השני עובר משהו, אז הוא יתפרץ עליך, מה קרה? מה קרה? זה לא קשור אליך. את, אתה שופט כדורגל? נו, אז הקבוצה שהפסידה, ברור שהיא לא תנשק אותך, מה אתה רוצה? עם עצבנים, מאוכזבים, אז יוציאו את זה עליך. בסדר. אז גישה ראשונה זה לא אתה זה הוא, גישה שנייה בדיוק ההפך, זה כן את החמוד שלי. זה כן את. בוא נשתפר, יקיריי. בוא נתקדם. בוא נודה על הטעות. ופה אנחנו מגיעים לחלק השני של השיחה שלנו. בוא נודה על הטעות. ושימו לב טוב, יסוד עמוק מאוד בנפש האדם, שמי שיבין אותו, פס, החיים יכולים להשתנות. הקשיבו, הקשיבו. פתחנו את השיחה ואמרנו שכל אחד מאיתנו מודע לעובדה שבן אדם כאדם הוא טועה. בני אדם הם יצור שהם לומדים. אף אחד מאיתנו לא מושלם ולא יהיה מושלם. אנחנו שואפים לשלמות, אנחנו יכולים להשתפר מדי פעם, אבל השיפור בא בעקבות דברים שטעינו, דברים שלמדנו שלא ידענו וכדומה. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו מבין ויודע שבן אדם עושה טעויות. יופי. כל אחד גם יסכים שבעבר עשינו טעויות. מה לגבי ההווה? האם מישהו מכם, כולל אותי אלמכם, חושב לרגע שהחיים שלו עכשיו, מערכת האמונות שלו, מערכת ההתנהגויות שלו, הוא טועה? אתה טועה במשהו בחיים שלך עכשיו? תגיד את האמת. בדרך חיים שלך, לא אם אתה מועד מדי פעם. חי בטעות, אחי! תקשיב, <laughs> ההתנהגות שלך... <laughs> בכיוון לא נכון. מישהו חושב ככה? אף אחד מדבר לא חושב בגדול. אני חושב שאני בסדר, ואני צודק, ויש אחרים שקצת זה, אבל אני בסדר. אדם חי באיזה בועה של הצדקה עצמית. למה? <קש> למה כל כך קשה לנו להודות על טעויות? תקשיבו טוב, אני אשאל אתכם שאלה, בסדר? השאלה היא כזאת: איך מרגיש אדם שטועה? איך מרגיש אדם שטועה? מה דעתכם? אוקיי, אז אם היה לי עכשיו קהל, אני מדבר פה למצלמות, כי אין פה אף אחד, אבל אם הייתי עכשיו שומע פידבקים מכם, מן הסתם, אם הייתי שואל אתכם איך מרגיש אדם שטועה, התשובות היו כאלה, פדיחות, בושה, צער, אכזבה, צחוק עם עצמו, טמבל הייתי, לא משנה מה. זאת אומרת, כל מיני, נקרא לזה, הרגשות שליליות. שאלנו למה האדם קשה לו להודות על טעות? פשוט מאוד. מכיוון שלטעות זה לא חוויה נעימה, זה לא חוויה כיפית, זה חוויה שבעצם פוגעת לי באיזה רמה מסוימת של שלמות שחשבתי שאני נמצא בה, או לפחות שואף אליה. אבל התשובה היא לא מדויקת. אתם עניתם לי כביכול, אם זה הייתם אתם, עניתם לי שאדם שטועה מרגיש שהוא מאוכזב, שהוא, אה, לא יודע, מתבייש, פדיחות, נכון? זו התשובה, אם אתם תשאלו מישהו אחר, תשאלו, תעשו את זה בשולחן שבת, תשאלו את הילדים, את עצמכם, לא יודע, שכנים, לא יודע, הורים, חברים, לא משנה. איך מרגיש אדם שטועה? מן הסתם זאת תהיה התשובה, בושות, פדיחות. אבל זאת תשובה, שימו לב טוב, לשאלה אחרת. זאת תשובה לשאלה איך מרגיש אדם, שימו לב טוב, שמבין שטעה. עוד פעם, אני שאלתי אתכם איך מרגיש אדם שטועה, ואתם אמרתם לי, בושות, פדיחות. זו תשובה לאיך מרגיש אדם שמבין שהוא טעה. מי שטועה, אבל לא מבין שהוא טועה, הוא לא מרגיש כלום. משל למה הדבר דומה? לא יודע, מי מהצופים פה זוכר, פעם שאני הייתי ילד, מה שנקרא, היה קרטונס uh, כזה, היה סרט מצויר, שקראו לזה נראה לי The Road Runner. Road Runner. Road, Run, Road Runner זה כזאת ציפור שרצה, מי מי, מי" כזאתי. ויש איזה קיוטי, זה חצי כלב, חצי שועל כזה, זה, לא יודע מה, כלב בר, שהוא כל הזמן רודף אחרי ה-Roadrunner הזה. כנסו לא יודע, ליוטיוב, איפה שתרצו, תכתבו roadrunner, ומן הסתם יש כאלה פרקים של פעם. אז ה-Roadrunner הזה, זו ציפור שבורחת מהקיוטי. כל הקרטון הזה, כל הסרט מצויר, זה תמיד כל פרק הזה ילך ככה. שהקיוטי הזה רודף אחריו, אחרי הציפור, והציפור, מי מי? טסה. עכשיו, מה שקורה בכל... קטע בכל סרט, יהיה תמיד את הסצנה הבאה. הציפור בורחת, הקיוטי רודף אחריה, ואז הציפור מגיעה לצוק. תמיד זה יהיה ככה. היא מגיעה לצוק, עכשיו היא טסה, ככה. הקיוטי אחריה, ואז היא מגיעה לצוק, עכשיו היא ממשיכה לרוץ, כי היא ציפור, אוקיי? היא יכולה לעוף גם. הקיוטי רץ אחריה, ויוצא מהצוק. נגיד זה הצוק, הוא רץ ל... וממשיך כאן. עכשיו פה, באמת שהוא יוצא מהצוק, שימו לב, יש פה שני שלבים. שלב אחד, שהוא רץ באמוק. ועכשיו הוא כבר יצא מהצוק, בסדר? זאת אומרת, הוא כבר בבעיה, הוא אין לו אדמה מתחתיו, אבל הוא עדיין לא מודע לזה. ואז יש רגע, הוא מסתכל למטה, מסתכל כזה, אה, ונופל אה, אה, למטה, בסדר? זה הרגע שהוא הבין את הטעות שלו. שימו לב טוב, יקיריי. אני שאלתי אתכם איך מרגיש אדם שטועה, ואנחנו ענינו זה בושות, זה לא נעים וכדומה. זה לא נכון אמרנו, כי זה רק מי שמבין שהוא טעה, זה השלב השני של הקיוטי הזה. בשלב הראשון, שהוא טועה, שהוא יצא מהצוק, הוא לא מרגיש כלום. ולכן, רק כשהוא מבין שהוא טעה, אז יש את הרגשה לא נעימה. ולכן, אדם לא רוצה להרגיש שהוא טועה, כי זו הרגשה לא נעימה, אבל פה יש יסוד מאוד חזק. אני חוזר בי, אני שאלתי אתכם איך מרגיש אדם שטועה, ואמרנו שהוא לא מרגיש כלום, כי הוא לא יודע שהוא טועה. זה לא נכון, זה יותר גרוע מזה. איך מרגיש אדם שטועה? הוא מרגיש שהוא צודק. זה לא שהוא לא מרגיש כלום, הוא יותר מזה, לא רק שהוא לא מרגיש כלום, הוא עוד מרגיש שהוא צודק. ופה הבעיה העיקרית. זאת אומרת, אנחנו, אני חוזר, אדם קשה להודות בטעויות, כי לטעות זה לא הרגשה נעימה כלפי האדם. סיבה שנייה, שלא דיברנו על, על רגל אחת, סיבה שנייה, סיבה חברתית. החברה... לא אוהבת טועים. אם אתם מקבלים מבחן, סתם נכשל, איך אתם מתייחסים לאדם שקבל מבחן נכשל? מהסתם, זה לא תלמיד טוב, זה ברדקיס, זה לא שווה שום דבר. למה הוא נכשל? זה כאילו תתרמה. אה? אנחנו חיים בחברה של מצוינות. שהכל שואפים ל-100, ל-A בתעודה, מה שקרה בארצות הברית. או, אתה מבין, כל אחד אמור להיות אה, אולטרה מרתון שהוא רץ, אה, בוקר, בוגר הטכניון, אוניברסיטת תל אביב, תואר שני במנהל עסקים, לא יודע מה. זאת אומרת, אנחנו חיים בחברה ששואפת למצוינות. עכשיו, זה יפה, וזה טוב, יש בזה מעלות. רק הבעיה היא, שמי שלא מצוין, איך הוא מרגיש? מה קורה אם אדם טועה? איך נתייחס אליו? אנחנו נתייחס אליו כנפל, כישלון. וזו הרגשה שאף אחד מאיתנו לא רוצה להרגיש אותה. אז עדיף לי כביכול להתעלם מהטעויות שלי, לא להודות על טעויות, לחיות בהרגשה שאני בסדר, או אפילו שאני צודק, וממילא נמשיך את חיי. אז שאלנו איך בעצם אדם יכול לעבוד על הנקודה הזאת. למה קשה לי להודות שאני טועה? ותבינו, שאם אני לא אהיה מסוגל להודות שאני טועה, יכול להיות שאני אחיה את כל חיי עם הרגשה שאני בסדר, שאני צודק, ולא רק זה שאני מרגיש שאני צודק ושאני בסדר, אלא מה יקרה כשאני אפגוש אנשים שלא חושבים כמוני? שהדעות שלנו מנוגדות. שימו לב טוב, לא רק שאני לא מסוגל להודות שטעיתי, אלא גם איך אני אתייחס כשאני אפגוש מישהו עם דעות הפוכות אליי, שזה או אני או הוא. יופי, אז אני אגיד לכם, בדרך כלל איך שנתנהג אליהם, זה נצא בגלל הנחה כנראה הם עמי ארצות. מה זה עמי ארצות? אין לו ידע, עזוב אותך אחי, הוא לא נאור. אין לו, הוא לא מבין בחיים שלו. אם היה לו ידע, הוא היה חושב כמוני. אולי, אבל אולי, מה יקרה אם עכשיו אני אתן לו את הידע? הוא ישתתף בשיעור והוא הבין בדיוק את הנקודה. והוא עדיין חושב אחרת ממך. אז מה אז אתה אומר לעצמך? אה? אני אגיד לכם. אתה אומר, כנראה הוא טיפש, בוא נתן טמבל על זה. הוא לא קולט. נתתי לו מידע, אבל הוא לא עושה עם זה כלום. כנראה הוא טיפש! בסדר? מה יקרה, אבל שימו לטוב שלב שלב שלישי. מה קורה אם יש לו את המידע? והוא לא טיפש. הוא ממש לא טיפש, והוא עדיין חושב אחרת ממך. מה אז אתה אומר, אה? פה אנחנו נתחילו אפילו קצת לזלזל בשני. מה זאת אומרת? אם יהיה עכשיו סתם כדוגמה אדם כמו הרמב״ם, שהרמב״ם הוא לא טמבל, נכון? וגם יש לו את האינפורמציה שהייתה אז בעולם המדע ודאי. והוא עדיין חושב אחרת ממישהו אחר. נו, אז מה האנשים אחרים יגדו לרמב״ם? אה, הוא מאוד חשוך, הוא חשוך. הוא כנראה הוא תקוע אי שם תמיד. כשאנחנו נתקלים בתופעה שמישהו חושב אחרת מאיתנו, לנו קשה להודות על הטעות, קשה להודות אולי, תשמע, טעיתי, כל החיים שלי הולך, חייתי בטעות, אני לא ידעתי את זה, לא ידעתי את זה. אז אתה אומר לעצמך, אם אדם לא חושב כמוני, אולי אין לו את המידע, ואם יש לו את המידע, אז אולי הוא טיפש, ואם הוא לא טיפש, אז הוא סתם, לא יודע מה, רשע, או שהוא קליפה, או שהוא, הוא מתעקש לא לדעת, נשאר במאורה שלו. ואז אנחנו מגיעים לזלזול אחד של השני. ופה אנחנו צריכים להיזהר. כי אנחנו נמצאים בתקופה שנקראת ספירת העומר, וספירת העומר מחולקת לשני חלקים, אם אני אגיד את זה במילים, באותיות, לב טוב. לב זה למד בית יום. למד בית יום ראשונים, יש לנו 49 יום בספירת העומר. ימי המטמונים, ככה זה נקרא. מה זה מטמונים? מט יום שמונים, סופרים. מטמונים, מונים, מט יום מונים. אז 49 יום הללו מחולקים לשני חלקים, לב וטוב. לב זה ל"ב, ל"ב יום ראשונים, עד השנה הזאת תש"פ, זה יהיה ביום שני בלילה, יהיה ל"ג בעומר, אז עד אז הסתיימו ה-32 יום הראשונים, ל"ב יום הראשונים, ואז התחילו טוב ימים נוספים. 17 ימים אחרונים עד חג שבועות. ופה יש שיעור מאוד חשוב יקיריי. א', תראו, אנחנו אבלים כי נפטרו 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא, אוקיי? Okay. יש פה שיעור מאוד חשוב. אנחנו לא אבלים על זה שהם נפטרו פעם. בסדר, נפטרו, נפטרו, כואב הלב, נכון. אבל בואו נהיה אמיתיים, בשואה נרצחו הרבה יותר. מה? אפילו בקטע של היסטוריה יהודית, היה חורבן בית ראשון, בית שני, מיליונים נרצחו פה בארץ. נו, אז למה? מה קרה 24 אלף? בסדר, כואב הלב, מבין, היו צדיקים, אבל למה אנחנו אבלים על זה? שימו לב טוב, יסוד מאוד חשוב. יש פה שני דברים שהצטלבו. יש מעשה לא טוב, שחז"ל גילו לנו, היום בדור שלנו אין כאלה אנשים, אבל בדור אז, יהיו אנשים ברוח הקודש שיכלו להגיד, למה פרצה הקורונה, מה שנקרא? היום בדור שלנו אין. אז, אז היה, לא היה קורונה, קראו לזה אה, לא, אה, אסכרה, ככה קוראים למחלה הזאת. כולם נפטרו מהמחלה שקראת אסכרה. 24,000 תלמידים. הם לא סתם נפטרו על פני שנתיים. לא. בזמן מאוד מאוד מצומצם, 32 יום, בסדר? אם עושים חשבון, זה קצת דומה לקורונה בחול, 800 הלוויות ביום, בסדר? 32, זה היה 24,000, תחלק 32, בערך כ-800 הלוויות ביום. זאת אומרת, תופעה מפחידה. לחשוב מה קורה בארץ, תחשוב לא עכשיו, ברוך השם, אבל זה היה אז, 800 הלוויות ביום זה טרגדיה. חז"ל מסמנים, הסיבה שהם נפטרו, לא מקרה. לא חיידקים של, לא יודע מה, טלפים בסין, לא, זה המעבדה, לא קשור, זה סיבה פיזית, סיבה רוחנית, לא נהגו כבוד זה בזה. לא נהגו כבוד זה בזה. רמז, ל"ב יום הם נפטרו, לב, לב, ל"ב 32 זה הגימטריה של המילה כבוד. המילה כבוד, כ, ב, ו, ד, סך הכל, גם כן 32, בסדר? אז כבוד, הם לא נהגו אחד בשני, הם נפטרו. בסדר, תקשיב, כואב הלב, לא יפה, אבל מה קרה שהם מתו? מה, יש הרבה שלא נוהגים כבוד. יש פה נקודה שנייה, שימו לב טוב. הנקודה השנייה היא לא רק שהמעשה הוא בעייתי, והם צדיקים, דרשו מהם כנראה ברמה כזו או אחרת, יש עוד בעיה שהזמן הוא בעייתי. יש פה מעשה בעייתי וזמן בעייתי. כששני הדברים מצטלבים, היה אסון. אני חוזר אלינו. אני אספר מה עצמי, בסדר? אני אלרגי לאבק. היום כבר פחות. זה כבר עבר לי ידי, אבל כשהייתי קטן, כשהייתי קטן, כל עונת מעבר, זאת אומרת שאמא שלי הייתה מוציאה את הפוחים מהתרדמת קיץ שלהם לחורף, איך שהייתה מוציאה את הפוחים אני חטפתי התקפי אסתמה, מה שעיפים אני אומר לכם, נהדר. עכשיו, כל השנה אני הסתובבתי מאלרגיה לעבר, אבל הסתובבתי סבבה. רק כשהגיעה העונה הבעייתית, קרי עונות מעבר, אז זה התפרץ. יופי, בוא נחזור לנמשל. 24,000 תלמידים, לא נוהגים כבוד זה בזה. לא יפה, אבל לכאורה לא נורא. ברגע שהם הגיעו לזמן הבעייתי, קרי הזמן שלנו, מפסח עד ל"ג בעומר, זמן מאוד מסוכן. מסוכן לנקודה הזאת של לא לנהוג כבוד זה בזה. לכן התפרצה המחלה דווקא בזמן הזה, אצלם אז. מבחינתנו שיעור מאוד חשוב, אמרנו לאדם קשה להודות בטעות. אז אמרנו, כאשר אני לא מסוגל לדוד בטעות, הרי אני אאשים מישהו אחר בטעויות שלי. או שאני מאשים את זה שהוא לא מבין אותי, או שהוא טמבל, או שהוא דפוק, או שהוא רשע, או לא משנה מה. ואז אני מזלזל בו. ואם אנחנו מזלזלים, בפרט בתקופה הזאת, היא מאוד מסוכן. אז לגיטימי שלא נסכים על הכל. לגיטימי שיש שני צדדים במטבע. בואו נכבד אחד את השני. לגיטימי להתווכח. לגיטימי שאנחנו לא נסכים ואפילו נהיה מחלוקת. אבל לא לשנוא, לא לזלזל, לא... לא. <גע> <גע> זה דעה אחרת, תנסה לשכנע אותו, ואם לא, זכותו להישאר בדעה שלו, אתה לא יכול לכפות את הדעה שלך על מישהו אחר, גם אם הדעה שלך נכונה, וניצל את ההנחה שהיא באמת נכונה. ולכן הנקודה השנייה, יקיריי, זה היום של ספירת העומר. קחו שלושה טיפים, ואנחנו מסיימים. טיפ ראשון, הנקודה של היום, היום נקרא פסח שני. י"ד בחודש אייר, היום, התחיל בלילה, פסח שני. זה יהיה מחר גם. מה זה פסח שני? אין שום חג שני. אין שבועות שני, סוכות שני או שעה שני. מה זה פסח שני? מה זה הדבר הזה? שימו לב טוב. בפסח שהיה במצרים, היו אנשים שהיו טמאים לנפש אדם. בגלל ששני הבנים של אהרון, נדב ואביהו, מתו, אז ממילא האנשים שהתעסקו בקבורה שלהם היו טמאים. האדם שהתעסק עם אדם שנפטר, שמת, הוא טמא, הוא לא יכול אז להקריב קורבן פסח. הם מאוד רצו. אז הם באו למשה רבנו וביקשו בורא עולם, בבקשה, משה רבנו תדבר בשבילו לא אלוקים, למה אני גרע? אנחנו רוצים גם, אנחנו רוצים גם. מה אתם רוצים גם? לכו הביתה, אתם פטורים, אתם לא צריכים. לא, אנחנו רוצים גם. ובגלל הצעקה הזאת, למה אני גרע? אנחנו רוצים, בבקשה, בבקשה, אני יודע שעשיתי טעות, כביכול נגיד, אני טמא, נפלתי, לא, לא, לא הבנתי שאני צריך להשתנות. תן לי עוד הזדמנות אלוקים. לדורות נקבע דבר שנקרא פסח שני. מי שלא יכול היה לעשות פסח אז, אם עכשיו היה בית מקדש, יכלו לעשות עכשיו את הפסח עכשיו. ולכן זה שיעור לחיים. אומר רבי נחמן מברסלב, מפה לומדים, אין ייאוש בעולם כלל. גם אם אדם עשה טעות, וכל אחד מאיתנו עושה טעויות, אם תודה ואם לא תודה. ואתה מרגיש, יואו, מה עשיתי? מה עשיתי? אני לא מאמין, הרסתי הכל. לא. למה ניגרע? תבוא אל הקדוש ברוך הוא, תבוא אל הקדוש ברוך הוא, אלוקים, בבקשה, סליחה, תן לי עוד הזדמנות. אז נכון, נפלתי בעסק, נפלתי בזוגיות, נפלתי במורל האישי שלי, נפלתי בערכים האישיים שלי, הבטחתי שאני לא אעשה ועשיתי. לא להישבר. למה ניגרע? וביום הזה יש לך הזדמנות לפתוח בעזרת השם את ההזדמנות השנייה שלך. קח עוד מבחן אומר אלוקים, קח עוד הזדמנות. זו נקודה מאוד חשובה, אי רצון שלממש אותה. נקודה שנייה, אנחנו בספירת העומר. ספירת העומר, שימו לב אותו ליסוד הזה. אנחנו מתחילים מיום טוב ראשון של פסח, מוצאי פסח. עד שבועות, 49 יום. הרעיון הוא כזה, אנחנו סופרים קדימה. היום יום אחד לעומר, שבוע לעומר, 24 יום לעומר, 29 יום לעומר, עד מה שמגיעים, ל"ג בעומר זה 33 לא... לעומר, עד שנים לחג שבועות, 49 יום לעומר. למה סופרים קדימה? שימו לב טוב, המטרה היא להגיע לחג שבועות, כאילו, שבועות! אוקיי? למה סופרים קדימה? יום ראשון לעומר, לא שני לעומר, לא אם רוצים משהו, סופרים הרי אחורה. אני אז לא נולדתי, נולדתי קצת אחרי, שנה, שנתיים אחרי. ב-1969, החללית הראשונה שהגיעה לירח. סיפר לי מישהו שהיה שם, אמר לי, פאגנר, אתה לא יודע איזו התרגשות זאתי. כל העולם ספר אחורנית לרגע ההמראה. עשר, תשע, שמונה, שלוש, שתיים, אחד, טייק אוף! והחללית מריאה. כשאתה מחכה למשהו, סופרים אחורנית. למה ספירת העולם מסופרים קדימה? מה הרעיון, אה? ספור אחורה, עוד 40 יום שבועות, עוד 30 יום, 20 יום, יומיים, שבועות! יש. למה ספורים קדימה? תקשיבו טוב למשל. תארו לכם, אני אומר, כל מי שצופה בי עכשיו, בעזרת השם, עוד 100 ימים, אני נותן לכם, בלי נדר, מיליון דולר לכל אחד מכם. אי רצון שיהיה לי שאני אוכל. עוד 100 יום, תיאורטית, כן? כל אחד מכם יקבל ממני מיליון דולר. אז המאה ימים האלה, מיותרים. מה זאת אומרת? היית אומר לי, שמע פאנגר, אני הולך לישון, תעירו אותי עוד מאה יום. נכון? כי המאה ימים מיותרים. אני רוצה את המיליון דולר, לא את המאה ימים. מה יקרה אם אני אגיד לכם, תקשיבו, עוד מאה ימים, יהיה לכם מיליון דולר. איך? בכל יום, אני אתן לכם עשרת אלפים דולר. כל יום, במשך מאה ימים, אתם תקבלו ממני עשרת אלפים דולר. עוד מאה ימים, יצטבר לכם מיליון דולר. אז כל יום הוא חשוב. כל יום הוא ערכי. כל יום כאילו, אני לא הולך לישון, חבל לי על היום הזה, זה עשר אלפים דולר. ככה זה ספירת העומר וככה זה שיעור לחיים. כל אחד מאיתנו נמצא לפעמים במצרים. מצרים זה מקום סגור, לא הולך לי בחיים, נמאסתי בחיים, בא לי למות. שבועות, פסגת הר סיני, זה איזושהי שאיפה מסוימת. על מנת להגיע, אין קיצורי הדרך. אין אני אלך לישון, תעירו אותי בסוף. כל יום זה עבודה. כל יום התגברות. כל יום, עשרת אלפים דולר. עוד יום ועוד יום, ואל תוותרו על יום אחד בחיים שלכם. קום, תתחילו מחדש, וזה השיעור השלישי, ל"ג בעומר. יום שני בלילה השנה יהיה ל"ג בעומר. למה שמחים בל"ג בעומר? למה שמחים? דיברנו על זה שנים שעברו, אבל למה שמחים בל"ג בעומר? בקצרה. שמחים בל"ג בעומר, נכון, ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, נכון, אבל זה לא מספיק. דיברנו על 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא? יופי. הרי הם פסקו למות בל"ג בעומר. על זה עיקר השמחה מבחינת ההלכה. פסקו למות. 24 אלף תלמידים שם עקיבא. ואז אני אשאל אתכם פעם שאלה, וזו שאלה מאוד מהותית עבורנו, וזה השיעור האחרון להיום. אני שואל אתכם את האמת. למה הם פסקו למות, אתם יודעים? למה הם פסקו למות? אני אגלה לכם. כי הם נגמרו. כי לא נשאר אף אחד. מה? מה אתה שמח? שהם פסקו למות? אני אגיד לך להם הם פסקו למות. כי הם נגמרו. זה לא שיש 30 אלף. מתו 24? בואו נחגוג עם ה-6,000! לא! היו 24,000? מתו 24,000! נו, מה אתה שמח? אלא, מסבירים חז"ל, בואו נחזור שנייה לנעליים של רבי עקיבא, הרב שלהם. תחשבו איך הוא מתמודד עם הקושי הזה. 32 יום. בכל יום לא מתים במדינה, מתים התלמידים שלו. 800 איש. תחשבו, כל אחד שנפטר שם, זה מעגלים-מעגלים. יש לו, יש לו אישה אולי, יש לו ילדים, יש לו משפחה, הורים, חברים. 800 הלוויות ביום, רבי עקיבא צריך להשתתף. כולם מגיעים לרב, הרב, תעשה משהו! והוא לא יכול לעשות שום דבר, תפילות לא עוזרות, קבלות לא מצליחות, כלום, גזירה משמיים. עוד יום, עוד שבוע, 32 יום, עד שהוא חוזר מהלוויה של התלמיד האחרון שלו. זה הל"ג בעומר. עכשיו אני שואל אתכם, מה אתם הייתם עושים במקום רבי עקיבא? הקים אימפריה! עסק משגשג! אלף תלמידים! הכל נחרב עד היסוד! לא תגיד נשאר לו קצת, קמצוץ, בוא נשאר... כלום! העסק הרס! זהו! פשיטת רגל, הוא מאושפז! נו, מה הייתם עושים? מה הייתי עושה אני? נכנס לדיכאון, נכנס למיטה, ברוכה, יאללה, איפה השם פה? לא רוצה להגיד, יאללה, עזוב אותך! לא פותח ישיבה בחיים יותר, בחיים, על גופתי, חלאס. רבי עקיבא... באותו יום של ר"ג בעומר, שהוא חוזר מהלוויה של התלמיד האחרון, הוא יורד לכיוון הדרום עם חז"ל, אסף חמישה תלמידים חדשים והתחיל מאפס. מחמישה? מהחמישה אלה, שביניהם אחד מהם זה רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא לא היה רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה תלמיד של רבי עקיבא. רבי מאיר בעל הנס, שיום הפטירה שלו זה היום, של פסח שני. גדולי עולם יצאו מהחמישה האלה, שאחרי זה כל התורה שבעל פה התפזרה מהם, ברוך השם. ולכם אני אומר, תקשיבו טוב. גם אם הכל חרב, הנה הקורונה הרסה לך את הביזנס, הרסה לך את הזוגיות, הרסה לך את החיים, הרסה! יקיריי, לא להישבר, לפתוח דף חדש. ואם מעירים לכם, פוגעים בכם, מעלבים אתכם, איך לא לוקחים דברים אישית? א', זה לא בגללך, זה בגללו. זה לא בגללך, זה בגללה. לא. למדנו בתחילת השיחה. דבר שני, ההפך, זה כן בגללי. באתי ללמוד. באתי לעולם להשתפר. אדם לעמל יולד. אבל קשה לי להודות על טעויות. למה אמרנו? א', כי זה כואב. אדם שמבין שהוא טעה, זה כואב. אמרנו שמעבר לזה, החברה שלנו לא הכי מקבלת נכשלים. אבל זה גבורה להודות על טעות. היהדות בנויה על זה. יהודה, אנחנו נקראים יהודים, על יהודה הבן של יעקב, שהודה על האמת, ואמר, צדקה ממני, מעשה תמר, לא נרחיב כרגע, מי שמכיר מכיר. אז הנקודה העיקרית להודות על טעויות, לבוא ללמוד, ואדרבה, שלושה דברים אמרנו. א', למה ניגרע? עשיתי טעות, בסדר? אבל אני רוצה בפסח שני לפתוח דף חדש, בבקשה אלוקים, תן לי הזדמנות שנייה! והוא ייתן. הדבר השני למדנו, ספירת העומר כל יום חשוב. עוד התגברות ועוד התגברות, עוד שיעור תורה ועוד שיעור תורה, עוד עבודה ועוד עבודה. ככה להתקדם עד שאנחנו נגיע בזרשם לל"ג בעומר, וגם אם הכל לא הלך לנו, פותחים דף חדש ומאמינים שהכל אפשרי. כל מה שנשאר לזה זה רק לברך אתכם. וכל הברכות, כל הישועות. השם יזכה אותנו לבריאות איתנה, בריאות הגוף, בריאות הנפש, מי שבבידודים או מי שנמצא, איפה נמצא השם יחזק אתכם, הכל עובר בחיים, גם הקורונה. ואז אנחנו נזכה פעם להיפגש עוד פעם יחד, פנים מול פנים, פייס טו פייס, מה שנקרא, אז לכם שבת שלום, שבת מבורכת ולג באומר שמח, שבהצלחה, כל טוב.